קום האיכה הוא מאבני היסוד של הריקוד העממי-ישראלי. המילים של יצחק שנהר, קום האיכה, סוב הסוב, נכתבו כדי להרקיד. זאת, בתקופת העלייה השלישית, תקופה שבה עוד לא חלמו על ריאליטי, על סדרות, על טלוויזיה, אפילו רדיו לא היה. בסוף יום העבודה לא היה מי שיבדר את החלוצים, אז הם קמו ושרו ורקדו. השיר הולחן באמצע שנות ה-20 על ידי שלום פוסטולסקי, חבר גדוד העבודה מעין חרוד. כ-20 שנה מאוחר יותר, בעין חרוד, חוברו צעדי הריקוד על ידי רבקה שטורמן, חברת הקיבוץ, מהחשובות שבין מעצבי הריקוד העממי-ישראלי. בין ההלחנה לבין הקוריאוגרפיה, כפי שלמדנו מחוקי הזמר הרוסי אורי יעקובוביץ', הופיע קום האיכה בברית המועצות כשיר רוסי. זה התחיל על פי עדויות אחדות בשנות ה-30, כשגרסה רוסית של השיר נשמעה ברדיו מוסקבה. ב-1936 יצא לאקרנים הסרט הסובייטי מחפשי האושר, שנועד לשכנע את היהודים כמה טוב יהיה להם אם יתיישבו במחוז האוטונומי בירוביג'אן. בסרט שולב גם שיר דייגים, שהוא הגרסה הרוסית של קום האיכה. על פס הקול של הסרט חתום אחד מגדולי המלחינים של הזמר הרוסי, יצחק דונייבסקי. יש הטוענים לזכותו שלא כתוב בסרט שהוא ילחין את השיר, אבל לדעתי זו התחמקות, כי בשירונים מאותה תקופה מופיע שיר הדייגים, או בשמו האחר שיר הקומסומול היהודי, ומצוין שם בפירוש שהמלחין הוא דונייבסקי. יותר מזה, דונייבסקי עצמו חיבר יצירה קצרה בשם דוניידה, המבוססת על אחדים משיריו, וביניהם גם קום האיכה. אז דונייבסקי, לדעתי, לא יכול להתכחש. איך הגיע השיר הישראלי לברית המועצות? לזה יש שתי גרסאות. לפי הגרסה האחת, השיר הגיע לשם עם קבוצה מפורשי גדוד העבודה, שירדה חזרה לברית המועצות בסוף שנות ה-20. ולפי הגרסה השנייה, השיר הגיע לשם עם המלחין זינובי קומפניץ, שחי בארץ מספר שנים וחזר לברית המועצות. כך או אחרת, מה שברור שקום האיכה הוא מקרה נדיר של שיר שעשה את הדרך ההפוכה, מהזמר הישראלי לזמר הרוסי. ספק אם יש יצירה כלשהי בזמר הישראלי שקיבלה מהממסד של הזמר הרוסי תו איכות, כמו שקיבל קום האיכה מדונייבסקי, שלא התבייש וחתם על השיר הישראלי בשמו. הנה, קום האיכה, ומצטרף אליו שיר הדייגים, הגרסה הרוסית של קום האיכה, מתוך הסרט מחפשי האושר. It's